תנועה פרטי, גמלאי של משטרת ישראל, שירתי 30 שנה במשטרה, מתוכם 21 שנה כבוחן תאונות דרכים. מישהו יודע מה זה תפקיד של בוחן תנועה? מישהו יכול להגיד לי? הסיכוי הוא קלוש. בוחן תנועה, התפקיד שלו זה להגיע למקום תאונה, לבחון את הממצאים, לקבוע מי אשם בתאונה, רשלנות תורמת, לא רשלנות תורמת. כולם מכירים את המושג שיש בוחן תנועה במשטרה. הוא מגיע למקום תאונה, אבל זה עדיין לא סוף פסוק, כי הבוחן שעובד במשטרה הוא אינטרסנט שהוא בא לאסוף את הנתונים לצרכים שלו כדי לקבוע מי אשם בתאונה. יש בוחן תנועה פרטי כמוני, שאני מגיע למקום תאונה, בוחן את התאונה, ביחד עם הבוחן המשטרתי, כבר יצא לי מקרים שהגענו ביחד, אני אספתי לחוט הממצאים, הוא אסף לחוט הממצאים, הגענו לבית משפט ומתברר שהוא לא אסף את הממצאים כמו שצריך, בית משפט קיבל את הממצאים שלי, והנאשם יצא בסופו של דבר זכאי. שאלה פשוטה, אתם נוהגים ברכב, תמרור עצור בכיוון נסיעה שלכם, אתם תמיד אשמים? כן. לא. אז יש לי חדשות לא. תמרור עצור, יש לו חוקים משלו לגבי הצבא, צריך להיות גובה מסוים לעמוד, העמוד צריך להיות במרחק מסוים מהצומת, התמרור צריך להיראות לנהג, יש 1,001 דברים לבחון את המקום. גם אם אתה עובר במקום הזה יום-יום, ונוסע בכביש הזה יום-יום, ואתה יודע שיש תמרור עצור, אל תודה אף פעם שיש תמרור. אם לא ראית ואתה לא יודע, תגיד אני לא יודע ולא ראיתי. כי למה? כי גם כשאתה נוסע שם כל יום, והתמרור הזה, אתה יודע שיש תמרור, באותו יום שעברת התמרור הזה נפל, מישהו הפיל את התמרור הזה. זאת אומרת, אז באותו יום, בזמן התאונה, אין תמרור, אין לך אשמה בתאונה. חשוב לא להודות על כל דבר. החשוב ביותר שאתם כבר מעורבים בתאונה, אתם מבולבלים, אתם לא יודעים מה לעשות, אתם עובדי עצות, אתם בהלם. רצוי להתקשר מיד, להתייעץ. לא חייבים בוחן תנועה, אבל אם אתם רוצים, זה הדרך הכי טובה. עורך דין שאתם מתקשרים אליו, בדרך כלל מה מתקשרים? ישירות לסוכן ביטוח, איזה פרטים אני צריך לקחת, מה אני צריך לעשות, או לעורך דין. עורך דין לא יודע את העבודה של הבוחנות. אותו דבר גם סוכן הביטוח. סוכן הביטוח, יש לו אינטרס לביטוח עצמו. אם לא ציינת לתוך העניין, ניקח עוד פעם את התמרור העצור, ויבוא יגיד לך, בוא, תגיד שאתה מודה בתאונה, נגמר הסיפור. פה אתה יוצא מופסק, כי אם אתה תיקח בוחן תנועה פרטי, שיבוא ויבחן את כל התאונה, יש סיכוי שגם יוכל להוכיח שלצד השני, למרות שיש לך אשמה, לצד השני יש רשלנות תורמת. ומה זה רשלנות תורמת? שיש גם אחריות גם לצד השני שמעורב. ואז האשמה שלך יורדת, במקום שיהיה לך 100% אשמה, אני יכול להוריד את האשמה גם עד כדי ל-50%, 50 עליך, 50 עליו. יש לזה הרבה משמעויות, גם בהליך האזרחי של הנזק, וגם בהליך הפלילי שהמשטרה מטפלת בזה. רישיון נהיגה, כי כולכם אנשים עצמאיים. רישיון נהיגה חשוב לכם, כי בלי רישיון הנהיגה, אתם תשבו בבית, לא תוכלו לנהל את העסק, לא יהיה לכם כסף בבית, להכניס הביתה. לכן, כל פנייה לבוחן בעת של מעורבות בתאונת דרכים היא מאוד מאוד חשובה, כי הוא יכול לעזור לכם לאורך כל התהליך, מרגע קרות התאונה שהיא קורית, עד לסיום הטיפול, עד לסיום ההליך המשפטי, הבוחן יכול ללוות אתכם, להדריך אתכם, להכין אתכם מה להגיד לבוחן המשטרתי. כי לפעמים כל נהג שמדבר ואומר, יש לזה השפעה מאוד גדולה אחר כך במשפט. ולמה אני מתכוון? נהג, אני חושב ששאלת שאלה, פגע פה הולך רגל. אני אומר חס וחלילה, פגע פה הולך רגל בשטח עירוני. אני כמובן משטרה שואל אותך באיזה מהירות נוסעת, מה את אומרת? 30. 30, אז תגיד לי משפט, ואת תורשעים במשפט בגלל שאמרת שנסעת 30, כי במהירות 30 התאונה היא נמנעת בכל מחיר, ולא משנה כמה חצה, כי יש חישובים פיזיקליים לזה, ואז תהיה פסולת רישיון נהיגה מינימום 3 חודשים. זה תלוי ברמת הפציעה, אבל מה, אם היית מתייעצת עם בוחן כמוני, והייתי אומר לך, תגידי שנסעת 50 ואפילו 60. ואם נסעת 50 קמ"ש, ב-50 קמ"ש המהירות המותרת, התאונה היא בלתי נמנעת. התיק היה נסגר, חוסר אשמה.
ואת כבעלת עסק, שהרישיון נהיגה חשוב לך, יש לזה הרבה משמעויות והרבה חשיבות. בגלל זה החשיבות... אז אולי תעשה לנו סדנה כזאת שנדע? אני יהיה הרצאה ב-18 לשלישי, בקריית ביאליק, באשק, ברחוב קק"ל 75, אני נותן הרצאה של 20 דקות. זה חשוב. של 20 דקות. יש על זה אירוע פתוח בביז, כולכם מוזמנים להירשם לאירוע הזה, זו הרצאה חשובה. כמו כן, אני משיק כרגע מנוי שנתי לחברי ביז, שזה אומר את כל הייעוץ והליווי, מה שהסברתי עכשיו, שחס וחלילה שאם תהיו מעורבים, תוכלו לעשות את המנוי הזה, לקבל את הייעוץ הזה. מי שעושה כרגע את המנוי, מקבל חודש מתנה, מנוי יחיד עולה 50 ש"ח לחודש, חודש מתנה, מקבל 100 קרדיטים תמורת המנוי. מי שיביא לי, חבר מביז שיביא לי אדם מחוץ לביז שיעשה את המנוי, יקבל בונוס של 150 קרדיטים. מנוי למה? לא הבנתי. ביטוח, הוא נותן לך כמו ביטוח. שתרים מכם שהוא מלמד לא צריך לשלם 3,000-4,000 שקל במכה, אלא תקחו אותו ב-50 שקל. 50 שקל לחודש. וזה מה שאני מציע. אני מציע לכולם, תבואו תשמעו אותי ב-18 לחודש, תהיה הרצאה מאוד מעניינת. קודם כל, תודה רבה. תודה רבה.